משהו בפחד ממש גורם לי להרגיש חי. ככל שאני מפחד יותר, ואני ניצל בשנייה האחרונה ממוות כזה, או תחושה הזאת של... מבט, מבט, מבט. טוב. שחרר, שחרר, הדבר הזה מאוד, מאוד מחיה אותי. ושם התחלתי להבין שאולי הדבר הזה הוא בא מתוך הפוסט-טראומה. החיפוש הזה, לדגדג את הקצה של האדרנלין. אני לא מצליח ל... איך אתה מזיע? אתה מטפטף מים, אח שלי. עד היום הזה שראיתי את המוות, אבל באמת המוות, זה לא אופנוע, אחי. זה כדורים, זה טילים, זה גופות שחוטות. כאילו, זה שאמרת שאני הולך לקצה כדי להרגיש חי. תבין איזה קונפליקט, אנחנו אשכרה עושים דברים שהם על גבול המוות כדי להרגיש חיים. זה הציוד, יעני? האופנועים בבית. אהלן, אהלן. איי, איי. טוב לראות אותך. דוד, חנוך. מה, ככה אתה שם אותם בסלון? דוד, על איזה אופנוע אני נוסע? זה. זה? וואו, וואו, זה עצום. אל תדאג. מאיפה הגעת לאופנועי שטח? אחרי שעזבתי בחופים באילת. שנתיים וחצי, אולי שלוש. שנתיים וחצי גרת בחופים באילת? כן. לא יכולתי לדבר עם בני אדם. אני רואה אנשים, הייתי רואה... הזיות. פלשבקים היו חוזרים לי, ופשוט בים. מצאתי את עצמי, הייתי, זה היה מקום שבלתי נרגע. או בים, או על אופנוע 260. תומר, יאללה! עיניים אליהם כל הזמן, לא לעצור בדרך. לחייך, לחייך, גז, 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 גז. גז, גז. יפה, יפה, יפה. לא, תעלה, עלה. שחרר את הקלאץ', שחרר את הקלאץ'. היי ביד, שחרר את הקלאץ' תחיל לעלות. יפה מאוד. ככה עושים את זה. נסיך, אני מה זה מבסוט עליך? באמא שלי, תומר? לאן שהעיניים מסתכלות? לשם הגוף מגיע. תומר, קרה משהו ביום חמישי. הוא לא סתם קרה. אני אספר לך אותו בהמשך. ספר עכשיו. עכשיו אני אספר לך. אמרתי לך, יום חמישי האחרון הייתי פה. ברחתי, ראיתי שחור בעיניים, מלחמה. סבבה. אתה יכול לספר לי, כאילו, מה קרה, מה... מה בעצם... תבין, אני אפילו לא יכול להוציא את המילים. בעצם מהו סיפור הטראומה? כאילו, מה הביא אותך לפוסט-טראומה שאתה מתמודד איתה היום? אחד הדברים שאני הכי שונא ששואלים אותי זה מהו הסיפור הטראומטי. אז עכשיו אני אבוא לשאול אותך, אתה מבין? כאילו, איזה דיבור יש לי לבוא לשאול אותך שאלה כזאת? לך מותר. כן. אוגוסט 2011, 17 לאוגוסט, אני לא אמור להיות בצבא. את רואה אותך מות על כביש 12? צפונית מאילת, קולט בכביש כמה רכבים שהתבודדו להם. התקדמתי אליהם עוד טיפה, ואז האזרחים התחילו לרוץ לכיווננו, ירו עלינו, ירו עלינו, הוא רס לשם. אני כבר מבין שמשהו אחר קורה, ופתאום אני מוצא את עצמי עם מחבל 400 מטר ממנו שמתחיל לראות לנו על הסופה. פרקנו, אני מגיע לתיאות הקורולה, אני פשוט רואה גופות, גופות, בכל דלת זרוקה גופה. לא עובר כמה שניות, עובר אוטובוס, בום, טיל נותן בתוך האוטובוס. אשר לאמא שלי. אומר לה, אמא, אני אוהב אותך הכי בעולם, אני לא חוזר היום הביתה. אני הולך למות, כמה דקות אני מת, יש פה פיגוע משוגע, טיל עם כדורים, מטענים. תגידי גם לאבא שאני אוהב אותו, ופשוט נפרדתי מאמא שלי. הורדתי, הכנסתי את הטלפון לווסט, הורדתי את הראש, התחלתי לבכות. פשוט אני יושב עם גופה, פשוט פה, פה הגופה, פה הראש שלה, ואני יושב מעליה ופשוט בוכה. והיום אני יודע שאחת מהתרופות הכי טובות שאלוהים ברא זה ספורט. אז אני עושה מלא מלא ספורט, שאני אסיים לרכב, אני חוזר הביתה ביום שישי, אני בן אדם אחר, כיף לי לקבל את הילדים שלי, כיף לי לראות את אשתי, כיף לי לעשות קידוש, כיף לי לאכול, כיף לי, כיף לי בחיים. הדבר הזה פשוט שובר אותי מנטלית, מפרק אותי, ואז אני בונה את עצמי מחדש.
תסתכל. אתה לוחץ, לוחץ ומניף. בדיוק. בדיוק. תגיד, כל זה שהוא נפל לי, זה בסדר? זה לא מזיין את האופנוע? כבר שברת את השלדת זנב, אז לפחות... כבר יש לך נזק 7,000 שקל. מסכנים כאן 11, כמה יעלה להם הסרט הזה. אחריי, לאט לאט. אתה חושב שנשבר לו כנף או משהו? לא, הוא פשוט נחת על העץ. אני אפילו לא רואה אותו. הוא בצמרת. לא מאמין לך, לא מאמין לסיטואציה. אשכרה. חנוך בעץ, אני לא מאמין, אחי. אין, חבורה של פוסט-טראומטים בטבע. שרף לו עוד יום, השמש... תתה! אין כמו לצעוק ביער, אחי. אין כמו לצעוק לטאטה. הוא חוזר אליך, אל, מי שעונה לך. אחי, תראה מה קורה. תראה פתאום את הנבטים האלה של העננים המפורטים. מה אתם אומרים בתור רכיבה ראשונה? מעולה, ממש מעולה. קודם כל יש לך ביטחון. בחיים לא ירדתי מטיילי לשטח. וואי, טוב שלא אמרת לנו, כי לא היינו... לא, לא רציתי להגיד לך לפני, שלא תגידו לי... לא תגידו לי שאסור לי לבוא. תוותר, תוותר. אחד מהחוויות הכי מטורפות שאני אוהב לעבור בטבע, והכי משחררות בעולם, זה לצעוק חזק. אתה צועק מה שאתה רוצה, יש לך אבל 10 שניות. מהנשמה, מהקרביים, אחי, מהכבד, מהסעפת. וואי, אני לא יודע מה לצעוק. מה שיוצא לך, אחי, אני סופר עד 3, אתה פשוט עומד לידי, מביט לשמיים, מרים קצת את הראש קצת למעלה, להבין כמה אתה קטן. ככה, שאתה פשוט משוחרר, חיים. היה לי כמה התקפי חרדה בשנה האחרונה, ואחד מהם התקשרתי אליך מאיטליה. וואי, אני זוכר. זה איזושהי סגירת מעגל שפתאום אני אשכר מצלם איתך פרק. רק מישהו שחווה את התחושות האלה יוכל להבין מה עובר לך בראש, ולמה אתה צריך עכשיו להתנתק ולצאת ליער ולהיות לבד. לפני שבועיים, התקף חרדה השני שהיה לי השנה, היה אחרי הוועדה במשרד הביטחון, ועדה רפואית. תקופה מאוד קשה. לא ישנתי לילות בתקופה הזאת. כן. לא ישנתי, באמת, ליטרלי, באמת לא ישנתי, עכשיו, כמעט שבוע לקראת. אם כאילו, אתה צריך לספר להם מה אתה מרגיש, מה עובר עליך, אז אתה כל יום משנן את זה. תשמע, כשהתחלתי לצלם את הסדרה הזאת, לא חשבתי שאני עושה סדרה על פוסט-טראומה. לא היה לי מושג. תוך כדי שאני עושה סדרה על פחד, אני פתאום מבין, למה כל כך חשוב לך לפחד? למה כל כך חשוב לך להרגיש את הפחד הזה? לאט לאט התחלתי להבין שזה יושב על פוסט-טראומה. ופתאום, אתה יודע, ברגע שאתה מתחיל לדבר על זה, אתה נחשף לעוד אנשים, פתאום אתה מבין שאתה לא לבד, שיש עוד מלא אנשים שנמצאים איתך באותה הסירה, שנמצאים איתך בתוך הביצה הזאת. עכשיו שאני יודע, אוקיי, סבבה, הפסיכולוג יבחן, אמר, זה מה שיש לך, סבבה. עכשיו מה? עכשיו מה עושים? יאללה, חבר'ה, אני איתכם, דברו אליי, מה אתם צריכים? מה אני יכול לעזור? הנה, אני שם נעליים. הוא התעורר. מודה, אני לפניך, מלך חי וקיים. באיזשהו שלב, עכשיו אני מבין שאני עושה שיפט. שיפט במטרה שלי, שיפט במשימה שלי, לא רק להבין למה, עכשיו להבין איך, מה לעשות עם זה.
אני רוצה לפתור, לא יודע, אני אומר, בא לי לחזור להיות אותו איש שמח, ובא לי לחזור להיות מוצף אהבה. תקווה, יש תקווה גדולה בחיים, תדע לך. יש מלא תקווה בחיים, בטח, בטח שאתה תרגיש. בוקר טוב, תומר! מה שנקרא, קח את זה באיזי. נמצא בסכנה, אז הגוף מכוון מטרה, הגוף חד. והייתי מכניס את עצמי בכוונה לסכנות, הייתי רוכב כל כך מהר בכביש, כי זה היה המקום היחידי שהייתי מרגיש שאני מתעסק במשהו אחד, ולא הכל קופץ לי והכל חוזר לי והכל נכנס ויוצא בלי שליטה. היה לי משאלות מוות, לא אהבתי את החיים, היה לי קשה. אבל לא פחדתי מהמוות, כבר ראיתי אותו, כבר ידעתי מה זה, כאילו הרגשתי את המוות כל רגע. איך אני עולה את זה עכשיו? אני צריך טיפה אחורה, לא? זה מאוד! אלוף! אלוף העולם! תומר! מבט, מבט, מבט! ניסיתי. זה הכי חשוב. אני אנסה שוב. הכי חשוב. טוב. שחרר, שחרר, שחרר. זה היה מעולה. כמעט על היד. זה היה טוב, היה... יעתי! קשה לנו קצת היום? האמת היא, לא חשבתי שאני אתנשף כל כך הרבה. מה זה, זה קשה? תעזדי רגע, נשימה. למה לא מצליח אבל להסדיר נשימה? כי אתה לוחם, כנס, תעלה לאופנוע. טוב, בסדר. זה גם מאוד אופייני לפוסט-טראומטים, שהם אוהבים לקחת לעשות דברים שהם... הרבה יותר מהיכולות שלהם, כדי לא להעסיק את המוח. לא, לא הולכים הביתה עד שעוברים, אה? לא, אז זה לא, לא רוצה את זה. זה להילחם במחשבה. זרום עם המחשבה. וואי. וואי, איזה כיף. מה יד השנייה, מבי? טוב, אני קצת. מה יד השנייה אתה עושה? זה עוזר, תשאיר לך מים בפה. וואי, איזה כיף. זה מים בצליח? בין בראש או לא בכביש? בדיוק, תסתכל לה בעיניים. וואו! יא! יא! איך אתה, תומר? על הפגז. חיים שלי. אני נהנה שאתה פה איתי, אחי. בשבילי זה יותר מהכל, יותר מהקפיצות, יותר מהדרופים, יותר מכל דבר שיכול להיות. איזה תענוג. אני מודה לשלושתכם, חבורת הרוכבים הפוסט-טראומטיים, שמבלים איתי פה יומיים, זורמים אותי על לצאת לשגעת הזאת. אחד הדברים הכיפים בלייצר תוכן על הדברים שאתה הכי אוהב לעשות בחיים. זה שאתה זוכה לעשות את זה שוב ושוב ושוב, בין אם פה ובחדר העריכה. כשערכתי את לוחמים, אני יושב בחדר העריכות עם העורך, ואני רואה את עצמי שוב ושוב ושוב ושוב, בוחר להיות בשדה הקרב. כמו שבעוד חודש, אני אצפה בעצמי שוב ושוב ושוב, מנסה לטפס פה את העלייה. כל הדברים שעשיתי בצבא, אני לא יכול לשתף כלום. אז תמיד חייתי עם כל התחושות לבד. ופה אני אחזור מהשטח, ואני גם יכול לספר לכל העולם. וזה גם איזשהו תיקון. אח שלי, הדלוק, אוהב אותך.
הסיבה שרציתי לעשות את הסדרה הזאת, אני מנסה להבין מה יכול להיות הכלי תרפיה שלי. כל אחד עם פוסט-טראומה, או בכלל, כל מי שמתמודד עם דברים, אני מוצא שלנסות סוגי ספורט שונים, זה הדבר ש... שהכי מגרה לי את החושים, ומחבר אותי לעצמי ועוזר לי להבין איך להתמודד עם החיים. וכמו שאתה מסתער פה על ההר עם האופנוע, אני חייב להסתער על ההרפתקה הבאה.